מה הקשר בין נזירים טיבטים לסריגה? במנזרים שבהם מתרגלים בודהיזם טיבטי יש מנהג שנקרא מנדלות חול. הנזירים משתמשים בחול צבעוני כדי ליצור ציורים של מנדלות יפהפיות. הם משקיעים בזה שבועות מהחיים שלהם ונדרשים לרמת דיוק בלתי נתפסת בפרטים הקטנים. מה עושים אחר כך עם המנדלה היפהפייה הזאת? מטאטאים אותה כך שלא יהיה לה זכר יותר. אני יודעת, גם לי זה כואב לראות. למה הנזירים הטיבטים עושים את זה ומה זה יכול ללמד אותנו על תהליך הסריגה שלנו? המטרה של הנזירים הטיבטים היא להזכיר להם ששום דבר בחיים הוא לא קבוע. לא משנה כמה נשקיע במשהו, בסוף הוא זמני כמו החיים שלנו. קצת מדכא, אני מגיעה לזה. הכאב הכי גדול בחיים של סורגות הוא שאנחנו עושות טעות בעבודה שלנו וצריכות להתחיל את כל עבודת הנמלים שלנו מחדש. ומה שאני חושבת שאנחנו יכולות ללמוד מהנזירים הבודהיסטים האלה, הוא לזכור ליהנות מהדרך ומהתהליך יותר מאשר מהמוצר הסופי. ההשקעה וההנאה ששאבנו מהתהליך וגם ההשפעות החיוביות על הגוף והמצב רוח שלנו יישארו לנצח. במקום לפחד שאנחנו עושות טעות ואולי נצטרך לפרום, אני חושבת שאנחנו צריכות להסתכל על תהליך הסריגה שלנו קצת כמו מנדלת חול. גם אם בסוף אנחנו נצטרך לפרום ולעשות מחדש ולפרום ולעשות מחדש, זה חלק מהתהליך והתהליך הוא מה שחשוב, לא המוצר הסופי.